שלום חבר'ה, וברוכים הבאים לפרק נוסף של גיבורי על באנימציה. בפרק הקודם קפצנו לעולם של DC ודיברנו על The Flashpoint Paradox. ובפרק הזה אנחנו נחזור שוב לעולם של מרוול כדי לדבר על אחת הדמויות המעניינות והחזקות ביותר ביקום של מרוול, דוקטור סטרנג'. דוקטור סטרנג' הוא עוד דמות של גיבור העל שהמציא סטן לי והוא הופיע לראשונה על דפי הקומיקס בשנת 1963 וזכה להצלחה לא קטנה. 15 שנה אחר כך צולם סרט טלוויזיה של דוקטור סטרנג' ועוד השנה נזכה לראות סרט קולנוע של דוקטור סטרנג', אבל היום אנחנו רוצים לדבר על סרט האנימציה שיצא בשנת 2007 ונקרא איך לו דוקטור סטרנג'. הסרט נפתח עם שני עובדי עירייה שמותקפים במהלך העבודה שלהם על ידי מפלצת בלתי נראית. אחד מהם מצליח להימלט ברגע האחרון ושנייה אחר כך מגיעים אל המקום מספר לוחמים מיסטיים שמצליחים להביס את המפלצת בעזרת שימוש בשלל קסמים מוזרים. מיד אחר כך אנו פוגשים את דוקטור סטיבן סטרנג', מנתח מוח מצליח במיוחד שכבר בזמן הפסיק לטפל במי שבאמת זקוק לו, וכעת הוא מטפל רק בחולים העשירים ביותר שמסוגלים לשלם את סכומי העתק שהוא גובה עבור הטיפול בהם. אך היום כתובה מיוחדת למנהל בית החולים דוקטור סטרנג' מסכים לרדת למחלקת המטופלים כדי לבדוק מקרה מוזר במיוחד של ילדה בת 12 שסובלת מסיוטים נוראים שנגרמים כתוצאה מפגיעה במוח שלה. כשהוא ניגש לטפל בה, הילדה מתעוררת ונוגעת בכתף שלו. דוקטור סטרנג' לפתע רואה את הסיוטים של הילדה, פרצוף ענקי המורכב כולו מאש. סטרנג' נבהל ומסרב לטפל בילדה. באותו ערב, כשהוא נוסע בחזרה הביתה, הוא מאבד שליטה על הרכב שלו ועובר תאונת דרכים קשה במיוחד. כשהוא מתעורר בבית החולים, הוא מגלה ששתי כפות הידיים שלו נפגעו בתאונה בצורה קשה במיוחד, ושהוא לעולם לא יוכל לנתח שוב. הוא מחליט לא להתייאש, הוא מתחיל להשקיע את כל הכסף שלו במציאת פתרון שיחזיר לו את השליטה שהייתה לו על כפות הידיים שלו, ולא משנה מה המחיר. לאט לאט הוא מאבד הכל. העבודה, הכסף, הבית, הכל מושקע בניסיון נואש למצוא פתרון, ושכל האפשרויות נכשלות, הוא מחליט לשים קץ לחייו. אך ברגע הזה הוא פוגש אדם בשם וונג, שהוא אחד מהלוחמים המיסטיים שראינו בתחילת הסרט, שמודיע לו שנותרה לו עוד תקווה אחת, והיא נמצאת במקדש מבודד על פסגת הר מושלג בטיבט. היות ואין לו יותר מה להפסיד, דוקטור סטרנג' מחליט לצאת למסע במטרה למצוא את המקדש שלו דיבר וונג. כדי לא להרוס לכם את עלילת הסרט, שכנראה גם תהיה דומה מאוד לעלילת סרט הקולנוע שיגיע בקרוב, רק נספר לכם שסטרנג' עובר מסע ארוך וקשה במיוחד, שבמהלכו הוא לומד להניח את האגו ואת אהבת הבצע שלו מאחור, ובתמורה הוא לומד להשתמש בקסמים, עד שלבסוף הוא הופך למחשף הגדול ביותר בהיסטוריה, שמסוגל לחופף את המציאות ואת חוקי הפיזיקה לפי רצונו. בנוגע לסרט עצמו, למרות שמדובר בדרך נהדרת להכיר את דמותו של דוקטור סטרנג', הסרט הרגיש לנו מעט איטי מדי, ולוקח זמן רב עד שסטרנג' הופך למחשף, והאקשן באמת מתחיל לזרום. לאורך רוב הסרט אנחנו עוקבים אחרי האימונים המפרכים שלו, ורק בחצי השעה האחרונה אנו נחשפים לקשפים מעניינים, מפלצות הזויות וממדים מקבילים, שהם למעשה החלק המעניין באמת בקומיקסים של דוקטור סטרנג'. יחד עם זאת, אם יש לכם גישה לעותק של הסרט, אנחנו בהחלט ממליצים לכם לראות אותו. אולי לא סוחף ומלא אקשן כמו סרטי גיבורי על אחרים, אך הוא בהחלט זורם מעניין וכאמור, דרך מצוינת להיחשף לסיפור המקור של אחת הדמויות החזקות והחכמות ביקום של מרוול. בפרק הבא נקפוץ בחזרה לעולם של DC, ונזכור למענכם את סרט האנימציה החדש ביותר שלהם, שיצא השנה, ומבוסס על אחד הקומיקסים האהובים ביותר בכל הזמנים. The Killing Joke. מקווים שנהנתם. נתראה בפעם הבאה.